ראש העין, ניסים אלוני 16, 5 בערב, רק תשמעו את הרעש. איזה רעש מטורף. לא ברור מה קורה פה, זה רק ברחוב הזה. רעש מחריש אוזניים. לא ברור. באמת. זה נמשך ככה עד זה 9 בערב. ולפעמים סביב 12 בלילה עוד פעם הם מתחילים, לא ברור למה, אבל זה די בלתי נסבל.